איך הוא מת? אוריג אין לי בעיה, אוריג מת אין לי בעיה. הייתי כמו, לא יודע, שיא של קונטר סטרייק כשחטש. That Taylor game, dub to your face, baby, till you say my name. Don't get your click served, so much black and yellow, you would think I was from Pittsburgh. Get churned. Yeah, you know what it is. Everything I do, got to do it big. Yeah, screaming that's not what I do. לא להיות אתה מחורר. לא, לא נגד את הנסעת גם שלי מבטיח תהרוג אותם כבר נו מה, נו אינטקט משה, אינטקט נשמה אין בקס למשה. פאק אגדה מה זה ששקילי? הוא יהרוג אותו כולו אני אגדה, אני אגדה, אני אגדה, אני אגדה אחי אתה תראה סוף סוף